אבל אני רוצה במקום הזה באמת, בתקופה כזו קשה, בתקופה כזו לא קלה, בתקופה כזו שאנחנו הולכים למקומות מאוד מאוד קשים, אנחנו הולכים לתקופה מאוד מאוד קשה, אנחנו הולכים לחוות אירועים חריגים, לא נורמטיביים, מעל הטבע, טבריה חוותה אסופה שלשום בלילה, שהנזק עומד על 140 מיליון שקל, רק בגלל שהכינרת הגיעה למפלס הגבוה ביותר. וכך את הרוחות המזרחיות ביחד, כל הטיילת התרוממה. חנויות הוצפו ונהרסו. זאת אומרת, זה מגיע מכל מיני אסונות טבע, זה ממשיך בכל מיני אסונות יומיומיים של ילדים נשארים יתומים ואלמנות, זה מגיע לכל מיני וירוסים וזנים שהשטן המציא אותם ויש לו גם תרופה להם, לא שתקבלו אותה, וכל מיני סיבות כאלה ואחרות, וזה לא נגמר, זה הולך להיות עוד יותר גרוע. כבר מדברים על זן חדש, קטלני פי 150 יותר מהקודם. בסין אנשים זורקים את עצמם מהחלונות, לא יוצאים כבר שבועות מהבתים, אין מה לאכול. בארצות הברית אתמול בלילה פרסמו שאין תחליב לתינוקות, אין סימילאק, אין שום מאכל לתינוקות במדפים בסופרמרקטים. זה אומר שעוד מעט אנשים יביאו ילדים, לא יוכלו להכליל אותם. אין אוכל בחנויות. מעל 30 מפעלים בעולם של מזון נשרפו. אסונות, שריפות. העולם הזה על סף פירוק. העולם הזה מתפרק, הוא כבר שנתיים עובר תהליך שלא נודע. אל תהיו עיוורים. אנחנו לא הולכים לתקופה טובה יותר. ולא שאני בא לנווה שחורות. לא שאני רואה עתידות. אני רואה מציאות. והמציאות היא שעוד מעט לא יהיה אוכל במדפים בחנויות. למה? תראו את אוקראינה. אוקראינה היא היצואנית. והיא זאת שמייצאה הכי הרבה חיטה. שמן, זאת אומרת כל הלחם, כל המאכלים, מה שאתה עושה, רוב המאכלים זה אוקראינה, ואוקראינה מופגזת, מופצצת. תבינו, המחיר של ליטר בנזין עולה אגורות, ופה אדם משלם 7 שקל. זאת אומרת, אדם שלא יוצא מהבית עם אוטו לנסוע לאיזה מקום, הוא מחשב, אולי עדיף ללכת ברגל. אנשים פה על אותה משכורת חיים, אבל המחיה נהייתה כל כך יקרה, שזה כבר בלתי אפשרי לחיות כאן. כבר אי אפשר לחיות. נהיה פה מצב או של עשירים מעטים, או של עבדים עניים רבים. אין באמצע. זה או יש לי, או אין לי, אבל אין לי לגמרי. וכל השנתיים האחרונות, שימו לב, העשירים הפכו להיות יותר עשירים. והעניים, או באמצע, מעמד הביניים, הפכו להיות עניים לגמרי. אנשים פה במצב כלכלי גמור. אתם עוד מעט תראו רעב בארץ. יהיה פה רעב, ויש להם את כל הסיבות להגיד למה יש רעב. ויש את כל הסיבות העולמיות, תראו איך העולם מתנהל. קורונה, חיסונים. אתם יודעים בכמה סוכות אבלים אני נמצא של דום לב אחרי חיסון? המון. אני נמצא, לא סיפורים, לא קונספירציות, לא חדשות באינטרנט, או חדשות בטח לא בטלוויזיה שלו. אני, רוני לקטן, נמצא כל יום כמעט. בעוד סוכה, אני שבוע שעבר הייתי בשתי סוכות אבלים, זה אחר זה, באותו רחוב, שניהם נפטרו אחרי זריקה מדום לב. טוב, אני לא יודע, טוב, תמיד זה לא יודעים למה, אין בעיה, זו המציאות. המציאות של אנשים היום, אני יש לי חברים טובים במתחם הוויליג', במתחם הוויליג' בחדרה, שזה אחד המתחמים הגדולים ביותר בארץ. ואני רוצה להגיד לכם, יש לי חברים טובים במתחם הזה. אנשים אומרים במתחם, אליהו, אומרים לי אנשים, אנשים כמעט לא מסתובבים במתחם. וגם כשהם מסתובבים, אנשים במתחם, מסתובבים כמעט לא קונים. אתה מרגיש שהמצב הכלכלי נהיה דחוק, קשה מאוד אצל אנשים. אנשים ממש נמצאים במצב של לא נודע, בורסות מתרסקות, משבר כלכלי עולמי, כל מיני שטויות שמביאים לעולם כדי לפרק אותנו. ממש לפרק אותנו, כדי לראות אותנו ממש גמורים. אנשים פה כל יום מתאבדים, אנשים פה לא יודעים איך להאכיל את הילדים. אנשים כבר לא יודעים מה יהיה מחר, מה מצפה. עכשיו כבר משרד הבריאות, לא יודע כמה הוא בריאותי, אבל משרד הבריאות מפרסם שייתכן ובקיץ הקרוב יהיה עוד פעם סגר, כי התחלואה שוב עולה, ויש זן חדש, ויש זן שיתחבר עם עוד איזה זן, ואני... אתה כבר לא יודע מה יהיה כאן. אנשים בקורונה התרסקו. אנשים נגמרו. אנשים נשברו.
אנשים לא יודעים מה יהיה מחר. ועם כל התקופה הזו, הכי רוצים לפגוע, זה בדת היהודית. בדת ישראל קודש. מי שיש לו עיניים לראות, יפקח ויראה. שיש מטרה אחת, לפגוע בדת ישראל הקדושה. להוציא את הדת מן העולם. לעקור את הדת מהעולם. כי אנשים דתיים זה אנשים שנלחמים, שמאמינים, ששורדים. והיום המילה נפוצה בחוץ, אני עייף מהחיים, אני מתאבד. זה בעצם כנראה המטרה של העולם, לאבד אנשים. כי כבר טוענים בגלוי, אנחנו יותר מדי על הכדור, אנחנו עומס, יש פקקים, יש יותר מדי ילדים, אין מספיק אוכל לתשע מיליארד אנשים. כנראה שהם עושים את הכל מהכל כדי לדלל את בני אדם בעולם. אז בתקופה הקשה הזו, יש לנו פה אדם, אחד מיני רבים, שבתקופה הקשה הזו, אם הוא משקיע במשהו, הוא משקיע בשיעורי תורה. ומה זה השיעורי תורה שלנו? שיעורי תורה שלנו זה כדי להטיב אחד לשני. לעשות יותר טוב אחד לשני. להפסיק לעשות רע אחד לשני. להפסיק לפגוע אחד בשני. ללמוד מה פוגע ומה העונש של זה. וברוך השם, אני רוצה פה היום, לא סתם יום, לא עוד סתם שיעור, אלא יום שיותם יש לו יום הולדת. ובמולדת שלו, הוא ביקש דבר שהכי אוהב, זה שיעור תורה. ובאמת, באמת, באמת, אני רוצה מכולנו להגיד לך תודה רבה, ומזל טוב, וירבו כמוך יהודים בישראל, שאת מהותם וכל מהותם זה להגדיל תורה ולהדירה. יותם, אני אוהב אותך, חיים שלי. תודה על הכל.